הגופנית של M16. טוב, שנייה. טובה. לא אופי טובה. זה הרגע שבו נמצאו אמצעי לחימה בבית בעיירה יאטה בדרום הר חברון. המאבק בטרור ובמיגור הפשיעה בחברה הערבית אינו פוסק לרגע. בכל לילה יש פעילות מגוונת. הפעילות היום נועדה בשביל להוציא כלי נשק מתוך אותם כפרים ולעצור את אותם חשודים אשר משתמשים בנשקים. הצטרפנו ללוחמי היסם והבילוש של מחוז שי במשטרה למבצע ביאטה. לוחמים מנוסים, מתורגלים ודרוכים. כולם מבינים היטב שפעילות מסוג זה משמעותה הצלת חיים. המוטיבציה תמיד היא גבוהה. כל לוחם שמגיע עוזב את המשפחה שלו לילה-לילה בשביל להיות פה, בשביל להגן על האזרח. התארגנות מהירה ויוצאים לביצוע המשימה לעבר יאטה. ההגעה שקטה. לוחמי היסם מקיפים את הבית למנוע הפתעות מסוכנות. חוליית הפריצה נכנסת. שלום. שעה עכשיו קצת אחרי 3 בלילה, הגענו כאן לאחד הבתים ביאטה, חברון, חשוד פה בסחר באמל"ח. כבר ברגעים הראשונים נמצאו כאן מספר פריטי אמל"ח, החיפוש של הלוחמים נמשך. אב ובנו חשודים בסחר באמצעי לחימה. שוטרי הבילוש מתחילים בחקירה ראשונה של החשודים על מנת לאתר את אמצעי הלחימה. במקביל, הכלבה של היחידה הטקטית לא מבזבזת זמן יקר. רגע, רגע, המסנית של M16. כמו שאנחנו רואים, זה כדורים 5.56 בעצם. החיפושים נמשכים גם מסביב לבית, הופכים כל אבן בתקרה ובחצרות. מפתח שם, לא? יש נקודה חמה שכלב מצא. נקודה חמה של הכלב, ספציפית. צריך את זה לחפירה, בדיקה קטנה כאילו. הכוחות יוצאים מהבית במהירות ונוסעים לבית נוסף, שם מחכה להם חשוד בפעילות טרור, מחבל שתכנן כנראה לרצוח יהודים. בעוד דקות הכוחות יפרצו לבית, כניסה שקטה, מהירה, בתקווה למצוא גם את החשוד וכמובן את האמל"ח. כל החשוד בסחר באמל"ח, אני כאן לא עוצר אותו, הוא כאן גם בסטטוס עצור, כל מה שתאמר אבל לא ששמש כדי לתכה לחקירה. הכלים האלה יכולים לשמש היום למעשה פלילי, מחר למעשה פחאי, לפיגוע עוין. אנו נחושים לשרת, נחושים להגן. אנחנו רואים בכך שליחות ומסירות למען המדינה ולמען ביטחונה כאחד. המבצע מסתיים הלילה במציאת אמל"ח ולכידת 3 מבוקשים. כוחות היסם והבילוש ימשיכו במקביל לכוחות צה"ל והשב"כ לפעול גם בלילות הבאים, בניסיון לסכל טרור ולהציל חיים של אזרחים רבים.